שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב וברוכים הבאים אם כן לערוץ שלנו ואתם מוזמנים לצפות בנו או באמצעות היוטיוב או באמצעות האתר שלנו, תלחצו על כפתור קטן, תהיו מנויים אצלנו, כולנו נשמח, אני מקווה שגם אתם. ועכשיו אני רוצה לפנות אליך, שלום לך פיני בדש, חבר כנסת לשעבר וראש מועצת עומר האגדי, נאמר ככה, מאז, כמעט מאז ומתמיד. שמע. שלום לך. היות ואתה יושב ממש על קו האש והחזית, ואתה יודע כל מה שקורה, וגם היית פרשן במשך ימי המלחמה הללו באחד מהערוצים, סיכום שלך את החוויה לא נעימה כל כך. קודם כל, הקרב על קרן הארנונה יותר קשה מהקרב עם המולדת. אנחנו נגיע, פיני, אנחנו נגיע לזה. אבל כבר לימודי סבבים, ואיך נאמר, תמיד אמרנו, ורפול אמר בזמנו, עם ישראל בעבר, בהווה ובעתיד, יפה על חרבו, עדיף שהחרב תהיה ביד מאשר על הצוואר, ואחרי הירי בעקבות המוות של המחבל עם שביתת הרעב, ירו כמה עשרות או מאות טילים, והייתה תגובה קטנה, הוחלט ללכת למבצע מאוד חשוב של חיסול של המנהיגי הג'יהאד. בסופו של דבר בפועל, מה שקרה בימי החמישה ימים האחרונים, כמעט כל הצמרת של הג'יהאד האסלאמי או חוסלה או נעלמה במרתפי האדמה, או חלקם הבכירים ביותר ברחו לחול ונתנו הנחיות מחול. עכשיו, מה שקרה שם, כמובן החמאס נשאר בצד מכמה סיבות. א', בגלל החיסולים הממוקדים שהוא מאוד מאוד חושש מהם ולא רוצה אותם. שתיים, בגלל הלחץ של התושבים שלמעלה מ-20,000 איש עובדים בישראל שמפרנסים כמיליון איש, ובלי זה הלחץ הכלכלי גדול גדול וחזק מאוד עליהם. ובסופו של דבר מה שהביא דבר נוסף ואילץ את החמאס להתערב כדי להגיע להפסקת האש, זה הירי הכושל של הג'יהאד, של כמעט 300 טילים נפלו בשטח הרצועה והרגו לו מעט מהפלסטינאים, שהעם שם קם והתחיל לצרוח, הורגים אותנו, אנחנו הורגים את עצמנו, תעצרו את זה. אנחנו לא קיבלנו אף אחד מהתניות, לא ביטול החיסולים, לא ביטול הדגלים, לא שום דבר, אנחנו לא ביטלנו. בסופו של דבר, כמות המטרות הלכה והתגברה, וכמות ההפללות של בתים גדולים מבחינה משפטית הלכה וגדלה, וחיל האוויר אתמול עסק בהרס לא קטן של בתים של הפעילים, ובסופו של דבר מי שנשאר בחיים הוא הפך להיות הומלס. והמכה הייתה קשה. אגב, צריך לזכור שהג'יהאד והחמאס הם לא החברים הטובים, והחמאס שונא את הג'יהאד לדעתי לא פחות מאשר הוא שונא אותנו, ככה אני חושב. וזה היה לו נוח לו שאנחנו עשינו ניקוי בשטח ולאפשר לו יותר מנהיגות בשטח ממה שהג'יהאד הפריע לו בעניין הזה דרך האיראנים. אוקיי. זהו חלק כל השגרה. זה לקח יומיים יותר מאשר מתוכנן, אבל אנחנו בשגרה, שגרה של לימודים, שגרה של נועל רגיל, ומחר חוזרים לשגרה חדשה של השבתות מרצון. ועכשיו נדבר על השגרה החדשה, ואנחנו עוברים אם כן לנושא המרכזי לשמו התכנסנו, והוא, נאמר את זה בקצרה מאוד, מדינת ישראל הקטה איזה רעיון, מה זה מקורי ונפלא ורב הוד והדר ותפארת, באומרה, הבה ניקח כסף מהרשויות העמידות, ונחלק אותם, את הכספים הללו... גם לא עמידות נמצאות. אוקיי, זה אתה תתקן אותי, תן לי לגמור את טעויותיי, ונחלק את הכסף גם מהלא עמידות, אם כן, אבל כל פנים רשויות נקרא לזה מבוססות, יותר עמידות מאשר אלה שהן נמוכות יותר מבחינה סוציו-אקונומית, ונחלק להם כסף. ואני שואל את עצמי, רגע, מה? לא שילמנו פרק, מספיק מיסים כל אחד באופן פרטני כדי שעכשיו ייקחו מאיתנו עוד מיסים מקבוצה אחת ויתנו לקבוצה אחרת? האם זו אינה משימתה של המדינה עת בה היא גובה מיסים בין היתר על מנת לתמוך, ובעיניי זה בסדר גמור, בשכבות חלשות? ועכשיו פיני, אחרי שהצטרפתי לשביתה מחר, דבר. קודם כל, העבירו 13.6 מיליארד שקל להסכמים קואליציוניים לאנשים ספציפיים ומסוימים שהם הולכים לקבל, אגב, אם יקבלו בכלל מהקרן. צריך לזכור, אני בכנסת ואני מעל 33 שנה פה במשחק הזה ואני מכיר את האוצר.
כל קרן וכל כסף שנאסף הוא שסום חד כיווני, לוקחים איתנו, זה לא הולך לאף אחד. זה כמו קרן היטל ההטמנה, זה כמו הקרן לשיקום מחצבות, יש המון קרנות של מיליארדים שלקחו מאיתנו, כאילו היה אמור לחזור אלינו ולא חזר שום דבר. עכשיו, הם גורמים לניסיון לסכסוך בשלטון המקומי, כמעט פירקו את השלטון המקומי בגלל המאבקים האלה. יש מה שנקרא מענקי איזון, והייתה ועדת גביש שאמרה שהמענקי איזון לא מחושבים נכון, ועשו, הממשלה החליטה על תוכנית חדשה של הקרן האיזון, לפי ועדת גדיש, אבל הם לא משלימים. היום לכל הרשויות החלשות שצריכות לאזן את עצמה מחוסר הכנסות, צריכות לקבל בין 30-50% יותר מתקציב המדינה. אני אמור להחליף את תקציב המדינה? יש לכם 13 מיליארד שקל לכל מיני כאלה גופים כאלה קטנים או אוכלוסייה כזו או אחרת, אין לכם מיליארד שקל להשלים לרשויות האלה? זה לא תפקיד שלנו. עכשיו תבין, אנחנו עושים תכנון מוניציפלי, אני מתכנן ליצור מקורות הכנסה לא מהתושבים, ואני מקים פארק הייטק ומשקיע ומביא יזמים ובונה והכל, ועכשיו בחוק בקרן הארנונה החדשה, כל מה שאני מכניס חדש מעסקים ומהייטק, 49% אני מעביר לאוצר. תגיד איזה מוטיבציה עכשיו אני אתחיל להביא יזמים וליצור מקומות עבודה, אם אני צריך להעביר חצי לאוצר שילך לאחרים שאולי לא יעילים, אולי לא גובים ארנונה, לא יודע מה. זה תפקיד, תקציב המדינה לא תפקיד לקחת ממני ומכל הרשויות, זה כ-170-180 רשויות שהולכים לקחת מהם, יהודה, הרשויות של יהודה ושומרון, לא בתוך המשחק של הלקחת, זה במשחק של לקבל, אין לי בעיה שיקבלו מהמדינה. גם כל הרשויות החרדיות, ושמעתי את ראש מועצת עיריית אלעד אומר, אנחנו מפוקים, מגיע לנו, מגיע לנו. מגיע לכם בסדר גמור, מגיע לכם, קיבלתם 13 מיליארד שקל בהסכמים, תיקח את הכסף משם. למה לשדוד אותי? אני כל השנים לא היה חוק כזה של שוד, של לא צודק, שהוא בעייתי. ולכן היום השלטון המקומי כמעט פה אחד, למעט ראש רשות אחד, כולם החליטו ממחר השבתה של הכל, של החינוך, של הזה, של הפינוי, הכל השבתים את המדינה הזו, עד שיורידו את זה מסדר היום. אם אתם רוצים להעביר חוק כזה, תעביר אותו בהליך הרגיל, מבחינה משפטית, לשמוע את כל ההיבטים. החוצפה הכי גדולה, שחצי מדינת ישראל, הראשי הרשויות היו תחת טילים, במקום לטפל לתושבים שלהם, ישבו עד אחד בלילה בכנסת להילחם על הארנונה העתידית שלהם, שרוצים לקחת להם, באמצע מלחמה, לא יורדים מהמר, לא מורידים את הרגל מהגז, יום חמישי בדרך כלל אין כנסת, עשו דיון גם ביום חמישי על הקרן הארנונה הזו, וילצו את ראשי הרשויות להגיע לשם, במקום לטפל בתושבים שלהם, תחת איום הטילים. אין דברים כאלה, אני אומר לכם בממשלה הזו, שאני הייתי בעד ממשלה ימנית, צריכה להגיע לסוף דרכה, אם זו ההתנהגות שלה. וואו, נשמע, אני מצטער על השיעולים שתקפו אותי, אבל לא משנה. סליחה ממך ומהצופים. שמע, אני רוצה... מה אתה אומר? אתה נחנק מהשיעולים, אני נחנק מהחוק. אז אני נחנק ממה שאתה אומר, אתה מבין? זה לא... זה אתה אשם בכלל. עכשיו, שמע, פיני. אני רוצה לבחון את הסוגיה הזו. כלומר, כאשר מישהו מראשי העיר, או בכלל מהציבוריות הישראלית, שאומר, מגיע לי, אני כבר אנטגוניסט לגמרי, לאף אחד לא מגיע כלום. מגיע מה שמגיע לכולם וכולי, בוא נוריד את המילים, מגיע לי. אבל הוא אומר, ואני אישית מכיר אותו ומחבב אותו מאוד, את האדון פורוש הבן, אבל כאשר הוא בא ואומר, אני רוצה לקחת מכם כסף, אני שואל אותו, למה אתה לא אומר למדינה, אני רוצה לקחת כסף? כי כרגע אם באים מציעים לו, ואומרים לו, אין כסף, להביא לך כסף רק ולקחת מאחרים, אז הוא רוצה לשרוד, ומהבחינה הזו הוא אומר, אוקיי, לא מעניין אותי מאיפה הכסף. כן צריך לעניין אותו מהכסף. למה לקחת את זה מהשכן, שיתמד בשביל להרוויח את הכסף? תחשוב שמחר, אני בא ואומר לך, אדוני, כל מי שמרוויח מעל 20 אלף שקל משכורת, מעבר ל-50% מס שהוא ישלם, אוקיי? אני לוקח לך עוד 25% מס להעביר לאלה למובטלים, שלא רוצים לעבוד, לאחרים. למה? לא יכול להיות. אנחנו מתכננים, כמו שאתה מתכנן לך למשכורת לשלם את הארנונה ולשלם את המשכנתה,
לוקחים לך עכשיו מהמשכורת, ואז לא ישאר לך כסף לשלם משכנתה. אז מה, להתחיל להכניס את הרשויות ללופ אחר? אנשים עבדו ותכננו בצורה מחושבת ונכונה, איך ליצור מקומות הכנסה, לתת שירות טוב לתושבים שלהם, ולהרחיב את היישובים, ולא, ולהרחיב את הגודל היישובים, כי היום אתה יודע, מארנונה של תושבים, זה רק שליש מחסה, שני שליש שאתה מסבסד. ולכן, הם אומרים, טוב, בוא ניתן לאלה שאין להם תעסוקה, שאין להם מקורות הכנסה אחרים, ניתן להם. תפקיד המדינה, תפעילו את ההחלטה שלכם, את תוכנית גביש, תפעילו את זה במסגרת התשלום שאתם נותנים של הפיצוי, להשלמת הכנסה כאילו לרשויות, תשלימו זה משם, חוקי איזון, זה איזון תקציבי וזהו. אז יעלה עוד מיליארד, מצאתם 13.5 מיליארד, נמצא עוד מיליארד, או שתורידו מה-13. אגב, זה עד יום חמישי, זה היה 12, זה נהיה 13.6, זה צץ מוצא שבת, זה הולך ותופח. פיני, יש לי עוד שאלה אחת אליך. האם יכול להיות שיש כאן איזושהי עורמה פוליטית גדולה מעבר לכסף עצמו? בידיעה שאתם תתנגדו, ובידיעה שאתם חזקים, ובידיעה שרוב אלה שהם מתנגדים זה המועצות באופן טבעי החזקות יותר וחזקות מאוד. בעצם בזאת, ואתה רימסת לזה בדברך, חל היום פיצול בשלטון המקומי, ויכול להיות זו התקפה אישית על ביבס למשל, ועליך למשל. היום חזרנו להתאחד היום, אתמול כבר היה איום להתפצל, חזרנו להתאחד והיום החלטנו בהחלטה אחת. צריך לזכור שפה, שגפני אמר לפני כמה חודשים שהרשויות המקומיות התנגדו להעביר כספים לחינוך הלא רשמי וכו' וכו', אמר אתם עוד תזכרו ואתם עוד תשלמו על זה. אני לא אתפלא אם זה חלק מהנקמה שלו. תחשוב, אנחנו עכשיו עוטף עזה, חסרים 200 מיליון שקל להשלים מיגון. אומרים להם, אתם חייבים להישאר בתוך המבנים הממוגנים. לחלק מהם אלה מבנים ממוגנים. 200 מיליון שקל לא מוצאים לתת השלמה ל-07 לעוטף עזה, אבל 13.6 מיליארד שקל למצוא לתת לישיבות, לחרדים, לכל מיני גופים כאלה קואליציונים, זה יש. נראה אותם הם תורמים לפחות מהכסף הזה את ה-200 מיליון. אנחנו כרגע כולנו התאחדנו ביחד בפה אחד, לא יפרקו אותנו, ואני שמח שאנחנו הולכים כגוש אחד למלחמה הזו, חייבים לנסח אחרת. תשמע, אין טעם, מה, אני, יש לי טעם להתחיל להתאמץ כל כך הרבה, להגדיל את הארנונה כדי שיקחו לי אותה, פרזיטים אחרים? לא, זה לא יקרה. אני גם לא אשלם אגב, גם אם יהיה חוק, אני לא אעביר כסף, אני לא מקבל מהמדינה כסף, אז אין להם מה לקחת לי, אז אם לא יעבירו לי כסף על החינוך שאני מפעיל כקבלן משנה של המדינה, החינוך בעל יסודי, לא יעבירו לי כסף, אני אסגור את החינוך העל יסודי, עד שהם יחזירו את הכסף. פיני בדש, אם כבר מלחמה, אז אני רוצה להיות לצדך ולא מולך. מה דעתך? כדאי לך, כי אני מהמנצחים תמיד. אדוני, ושכחנו להזכיר שאתה גם תת אלוף במילואים, אז מן ראוי להזכיר גם את זה. פיני בעדש, פרשן, חבר, תודה רבה לך, שלום ולהתראות. יום נפלא. ביי ביי.